לאו דווקא כדור הארץ, כשאומרים עולם קדמון, מתכוונים מה, היקום תמיד קיים, ויכול להיות שהוא משתנה, אבל הוא כשעצמו תמיד קיים. עכשיו הנושא כזה. עכשיו אומרים ככה, הוכחה שהעולם נוצר, כי אם מנסים לטעון, כי אם הוא תמיד היה קיים, זה אומר שעד עכשיו עבר אין סוף זמן. זה כמו לשאול לך כמה זמן עבר מעכשיו עד קדימה, ולאחורה, זאת אומרת, אין סוף. אבל לא יכול להיות שעבר אין סוף זמן, לכן לא יכול להיות שהעולם קדמון. למה לא יכול להיות שעבר אין סוף זמן? כי אי אפשר לעבור אין סוף. כדי להגיע לפה, צריך לעבור אין סוף זמן. זה כמו אני שואל לך, נגיד, תלך אחרי יום אחד אחורה, תלך עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, כמה הגעת, מרחק אין סופי. זאת אומרת שכדי להגיע לפה, אתה צריך לעבור אין סוף. וזה אי אפשר לעבור אין סוף, לכן לא יכול להיות שהעולם נוצר. שהעולם תמיד קיים. אבל אם אתה מסתכל על הזמן, אבל אם אתה מסתכל שבמקום יש הכל. אותו דבר, זה אותו דבר. לא, אבל אם אתה הסתכלת רק על ציר אחד, של זמן. כי אבל העולם זה לא כאילו רק נקודה מפה לשם, העולם כאילו זה לא לינארי. הם טוענים, הם מנסים לטעון טענה כזאת. הם מנסים לטעון טענה שהיא לא נכונה, אחרי נסביר אותה. הם טוענים ככה. לא יכול להיות שהעולם תמיד קיים, כי אם הוא תמיד קיים, זה אומר שעד עכשיו עבר אינסוף זמן, ולא יכול להיות שעבר אינסוף זמן. וזה אומר שברגע הבא כבר עבר אינסוף פלוס אחד זמן, ולא יכול להיות שעברנו יותר מאינסוף זמן. זה גם כן לא ברור, כי אם עד הרגע הזה עבר אינסוף, אז גם הרגע הבא, אז איך יכול להיות שגם עד הרגע הבא עבר אינסוף? כאילו משהו פה לא ברור. לא, אבל אתה נמצא גם באינסוף מקום. אז מה, זה גם כן, תראה, רוב הדתיים בצורך העניין מאמינים שגם העולם הוא לא גדול, אפילו המדענים דרך אגב חושבים שהיקום, שהזמן והמקום הם סופיים. הם חושבים שלזמן יש התחלה ושל המקום יש התחלה. זה מה שהם חושבים. אז בסדר, אז אם הוא אומר זמן של המקום... האם זה נכון? זה לא נכון. אז אני אומר לך שזה לא נכון. אז זה מה שהוא אומר, אני יכול להגיד לו, ומה המקיף, איפה זה נמצא? אני מסכים לך, תגדיר, מקום נוסף. נכון, אז אתה מוצאים מקום יותר גדול. וזמן, ובתוך, באיזה יחידה, לא, אבל השאלה היא כזאת, איך יכול להיות שיש אין סוף זמן, אם הזמן תמיד קיים, אז איך הגענו לפה? כאילו, כי עבר אין סוף זמן בעצם. אבל זמן, אני כאילו, לפי מה שאני מבין, ואני לא כל כך מבין, זמן זה כמו תופעת לוואי. אל תתעסק בזה עכשיו. זה כמו צל. אל תתעסק בזה. אני אסביר לך למה אל תתעסק בזה. כי כרגע ההיבט הוא שונה. ההיבט הוא כרגע מבחינת האין סוף. ההיגיון אומר שאי אפשר לעבור אין סוף. בסדר? כי אין סוף זה הכי גדול, אז איך יכול להיות יותר גדול מהכי גדול? לא הגיוני, בסדר? אם הייתי אומר לך, אתה יודע איפה הוא נמצא? במרחק אין סופי פלוס אחד. זה נקרא לא קיים. אי אפשר, אתה יכול להגיד לי באין סוף, שזה פה אולי, או לא יודע איפה זה, אבל אין סוף פלוס אחד, אין כזה, נכון? אז קודם כל ההיגיון אומר שאי אפשר לעבור אין סוף זמן. אז לכן זה לא הגיוני לכאורה לומר שהעולם קיים אין סוף זמן. נכון? מישהו, כי אם הוא קיים אין סוף זמן, אז עברנו אין סוף, וזה לא הגיוני שיעבור אין סוף, אוקיי? זה דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, יש פה את אותו שאלה של הקווים, כי אם אתה אומר שעד עכשיו עבר אין סוף, זה גם אומר שגם עד שנה הבאה עבר אין סוף, וגם עד לפני שנה עבר אין סוף, אז איך יכול להיות? מה? אם לפני שנה עבר אין סוף, אז עד עכשיו עבר אין סוף פלוס שנה? אתה תגיד כן. עכשיו, מה פשר העניין הזה? הבנת את השאלה? עם הנקודות, הבנת את השאלה? טוב, מה התשובה? יאללה, כל חכמי החכמים, נו. אלוהים לשעבר, אלוהים פה, אלוהים שם. זה שאלות שאפשר לשאול אלוהים. כאן, התשובות הן כל כך פשוטות, אפילו לא צריך להיות אלוהים כדי להבין את זה. אני רק אומר, לפעמים שיש איזה אחד שאומר שהוא אלוהים, שאל אותו שאלה תיגר פשוטה. כן, מה התשובה? השאלה היא, מה אתה מגדיר אינסוף? השאלה היא, מה אתה מגדיר אינסוף? יש הרבה סוגים של אינסוף. אם אתה מתכוון לומר אינסוף, פירושו שאתה לא יכול לספור, אז באמת, בין הספרה 0 לספרה 1, יש כמות שאתה לא יכול לספור של מספרים, בין הספרה 0 לספרה 2 יש כמות אינסופית של מספרים, הכוונה היא שאתה לא יודע לספור אותם. אך, האם היא אינסופית באופן מוחלט? לא. יש לנו אינסוף מספרים. אני אסביר לך למה. אני אסביר, נתן לך את התשובה. לא, לא. לא, יש הוכחה שהיא לא אינסופית. לא, כי היא לא כוללת בתוכה. לא, השאלה מה אתה מגדיר אינסוף? אם אינסוף פירושו שאתה לא יכול לספור אותו, וגם זה לא כל כך רחוק, אתה יכול לספור אותו, לרב, אתה יכול לספור את כמות הנקודות, אתה יכול לומר על כמות הנקודות שבין 0 ל-1, אתה יכול לומר עליה משהו, נגיד, שהיא לא כוללת בתוכה את הנקודות שבין 1 ל-2. אבל עדיין יש בה אין סוף, בין 1 ל-2. אין סוף במובן שאתה לא יכול לספור אותו, אבל לא אין סוף במובן שהוא כולל בתוכו את הכל.
כי אף אחד, גם אם תטען שבין 0 ל-1 יש אין סוף נקודות, אבל אתה לא יכול לטעון שבתוך הנקודות האלה יש את הנקודה, אני אשאל לך שאלה, בין 0 ל-1 יש, כמה נקודות יש? אין סוף. האם יש את כל הנקודות? תגיד לי כן. כי מה עם הנקודה שבין 7 ל-8? היא נמצאת שם בין 0 ל-1? לא, אבל אם זה אין סוף, איך זה לא שם? אם יש שם אין סוף נקודות, אז איך יכול להיות שהנקודה שבין 6 ל-7 לא נמצאת שם? זה לא אין סוף, זה לא אין סוף, לא אין סוף. כבר עברנו, זה לא בדיוק אין סוף. עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. בין 0 ל-1 כמה נקודות יש? אין סוף. השאלה מה אתה מגדיר אין סוף? אם אתה מגדיר אין סוף כדבר שאתה לא יכול לספור אותו, אז נכון, בין 0 ל-1 יש אינסוף נקודות, ובין 0 ל-10 יש אינסוף נקודות, ולצורך העניין אתה לא יכול לספור, לא את כמות, באופן שווה, אתה לא יכול לספור את כמות הנקודות הזאת, אתה לא יכול לספור את כמות הנקודות, בשני המקרים אתה תמות לפני שתגיע למספר הנקודות שיש בין שתי הנקודות, וזה לא משנה אם תספור את אינסוף הנקודות בין 0 ל-1 או בין 0 ל-100, זה לא משנה, אתה תגיע לאותה מסקנה, בסדר? אלא מה? שאם אתה בודק אינסוף במובן אחר, אינסוף במובן שכולל בסתוכו את סך כל הדברים, לדוגמה, אז זה לא אותו אינסוף, כי אם מתחילת הזמן, לא בוא נסביר על המספרים, כי אם מ-0 ל-1 עבר, יש אינסוף נקודות, אז אני אשאל לך שאלה, אינסוף זה הכי גדול? כן, הכי גדול. אוקיי, אז יש בתוכו הכל, יש בתוכו הכל, אז איך זה שאין בתוכו את הנקודה שבין 1 ל-2? איך זה שם בתוכה דרכה וחצי? אז זה לא בדיוק אין סוף. מבית מסוים זה אין סוף. זה כמו שאומרים, אלוהים אין סופי והוא ברא את העולם. ולמה זה לא יכול להיות נכון? ברמה הלוגית, אני לא אומר שזה לא נכון, אני לא אומר, ברמה הלוגית זה לא יכול להיות נכון. למה? כי אם אלוהים הוא אין סוף, השאלה איזה סוג של אין סוף הוא. אם הוא אין סוף מבית מסוים, אז יכול להיות שהוא ברא את העולם. אבל אם הוא רק אין סוף, הוא לא יכול לברוא את העולם. כי אם הוא אין סוף בכל היבטיו, אז מאין סוף בכל היבטיו אין שום היבט של סוף, ובריאת העולם היא היבט של סוף. מה עושה הדת? הדת אומרת, אלוהים הוא אין סופי והוא ברא עולם סופי. זאת אומרת שהם היבטים מסוימים הוא אין סופי, היבטים מסוימים הוא סופי. כי פעולותיו זה פעולות סופיות, הוא עושה פעולות מוגדרות, אבל עדיין הוא אין סופי, כי הוא מחוץ לזמן, מחוץ למקום, בלה בלה בלה. אוקיי? אבל זה לא, אבל זה, אז זה אומר שהבורא הוא לא אין סוף בתכלית האין סופיות. הוא אין סוף, אבל הוא לא אין סוף מוחלט, הוא אין סוף יחסי, ביחד, אבל עדיין יכל להיות אלוהים אחר שהוא יהיה רק אין סוף. זה שלא עושה כלום. נקודה, קו מחשבה חדש. עכשיו, כמה זמן עבר מתחילת הזמן? זה כמו שמישהו יבוא לבנק ויגיד לבנק, איך יכול להיות שאני במינוס 1,000 שקל? תגיד, אני אוכיח לך שאני לא במינוס 1,000 שקל. מה הוכחה שאתה לא במינוס 1,000 שקל? הוא אומר, כדי להיות במינוס 1,000, אני צריך לעבור אין סוף נקודות עד ל-1,000. אז איך הגעתי למינוס 1,000? הרי לא עברתי אין סוף נקודות. לא, לא, אתה לא צריך לעבור אין סוף, אתה עברת 1,000 נקודות. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני רוצה לומר, גם נגיד מתחילת הזמן. כמה זמן עבר מתחילת הזמן עד עכשיו? תשובה, לא אין סוף. האם אתה יכול לספור אותו? לא. לכן אתה קורא לאין סוף, ולא באמת אין סוף. אז זאת אומרת, למה אתה אומר שמתחילת הזמן עד עכשיו לא עבר אין סוף זמן? תשובה, כי עדיין לא עבר, הזמן שעוד לא עבר. כן. הבנת? עדיין לא עבר, הזמן שעוד לא עבר. זה פרדוקס. לא, זה לא פרדוקס. זה מאוד ברור, יש לך ציר אינסופי כללי, שבתוכו יש לך עוד מקטעים שגם אותם אתה לא יכול לספור, ולכן אתה קורא להם אינסוף. עכשיו, אז הבנו... המציאות יכולה לספור? רגע, אני אוכיח לכם עוד הוכחה. עכשיו תראו עוד משהו נחמד. אם אתה טוען שלא יכול להיות שהעולם נברא לפני אינסוף זמן, כי לא יכול להיות שהעולם תמיד קיים, כי לא יכול לעבור אינסוף זמן, אז גם לא יכול להיות שעולם היה קם לפני דקה, כי מדקה עד עכשיו היו אין סוף רגעים ואי אפשר לעבור אין סוף, לכן לא יכול להיות שהגענו לכאן. זה בדיוק אותו טענה. אתה הבנת מה אני אמרתי? אם נאמר שלא יכול להיות שהוא תמיד קיים, כי לא יכול להיות שעברנו אין סוף, אז גם לא יכול להיות שהוא קיים דקה, כי בין דקה לעכשיו עברו אין סוף רגעים, ואז לא יכול להיות שהוא קיים. אז אני חושב שכם שאלה. אתה הבנת מה אני אמרתי? רגע, גם לא הבנתי אותנו. אם אתה אומר לא יכול להיות שהעולם תמיד קיים, כי לא יכול להיות שעבר אינסוף זמן. נכון. אבל גם בין לפני דקה לעכשיו עבר אינסוף רגעים. נכון. אז גם כן לא יכול להיות שהוא קיים. אז יכול להיות שהוא קיים. בקיצור, זה תשובות של כאלה שיש להם הוכחות, הוכחות. איזה הוכחות אלה? לא, רגע, שנייה, יש לי זה. לא, אז אם כך, אז אנחנו מוציאים, כאילו יוצא ש... מה ההגדרה של אינסוף? תשובה, מה שבא לך תגדיר, לפי זה תשחק את המשחק. אז אין שום משמעות, אז מה, אין משמעות להגדרת אינסוף? לא, יש משמעות. מה משמעות? אז אני אסביר לך, אם אתה מדבר עם ליצנים שמבחינתם אומר אינסוף ואינסוף, זה אותו אינסוף. לא. יש אינסוף מוחלט, יש אינסוף יחסי.
וגם פה יש עוד סוגים של אינסוף. ומה זה אינסוף המוחלט? רגע, ומה הוא האינסוף המוחלט? שלא יכול להיות, שלא יכול להיות גדול ממנו, לדוגמה. יש אינסוף... ביחס למה, מה זה גדול? ביחס, זה גדול השם. שהוא כולל בתוכו את סך... אני אתן לך דוגמה. סליחה, יש הגדרה של אינסוף שאומרת שכולל בתוכו את סך כל הדברים האפשריים להיות, נגיד. אתה מגדיר אותו כאינסוף. מסקנה, כל אחד אחר שאתה לא יודע לספור אותו, אתה יכול לומר שהוא אינסוף, תראה, מה עשו? עשו פה, אני אסביר לך חוות המוח. המוח אמר כזה דבר, הקבוצה הכי גדולה שיש בתוכה את סך כל הדברים, האם אפשר לספור אותה? לא. אז נקרא לה אינסוף. עכשיו, כל דבר אחר שאי אפשר לספור אותו גם נקרא לה אינסוף, אבל לא באמת אינסוף. אתה ראית את ההבדל? כן. זה היה ככה, מלך התחילה לנו אינסוף מקורי. וכמו כל דבר מתחיל במקורי ובזיוף. המקורי היה... האינסופי שאי אפשר אפילו להגיד שהוא אינסוף. האינסוף הראשון, אפילו להגיד שהוא אינסוף אי אפשר, כי אם אתה אומר שהוא אינסוף, כבר הגדרת אותו. הגדרת אותו והחלת אותו. אז הוא כבר סוף, אמרת, הוא אין סוף, אז עשית לו סוף. הוא לא יהיה סוף, הוא אין סוף. עשית גבול בין האינסוף לסוף. אפילו שאתה אומר אין סוף, זה כבר סוף. למה? כי עשית סוף, עשית גבול בין היש סוף, פה יש סוף, פה אין סוף. הוא קבוצה שכוללת את סך כל הקבוצות, והוא לא הפרטים שבתוכו. אז הוא לא סך כל הדברים. כי הוא לא כל אחד בפני עצמו. בכל מקרה, האינסוף המוחלט הוא בכלל מחוץ לשכל. עכשיו, מזה הגיע לתוך השכל של הבן אדם, להגיד על משהו שהוא הכי גדול, בוא נגיד שהוא אינסוף. ומזה הגיע לבוא נגיד משהו שאי אפשר לספור אותו שהוא אינסוף, כי זאת, יש לו תכונה של אינסוף, אבל לא אינסופי. לא, בין 0 ל-1 יש תכונה של אינסוף נקודות, אבל לא אינסוף נקודות. זאת אומרת, עכשיו יבוא איזה לצד, נגיד, כן, יש אינסוף נקודות. זה לא, יש אינסוף נקודות שלא כוללות בתוכם את כל הנקודות, אז זה לא אינסוף. לא, אינסוף השכלי. מה? זה מזכיר לי קצת ההבדל בין האחדות השקרית לאמיתית, כאילו? יכול להיות או לא, שזה לא קשור? האחדות השקרית והאמיתית זה קשור. יש היבטים של אחדות. יש את האחדות האמיתית, שזה האינסוף הכללי. השקרית, השקרית. לא, השקרית, השקרית זה האינסוף הכי גדול. ויש את ה... אבל הוא עדיין שקרי, כי הוא עדיין אינסוף, הוא עדיין מוגדר. ויש את ההוא שכולל בתוכו את כולם, שהוא לא מוגדר כבר. אז הוא כאילו האמיתית לצורך עניין. זה כבר לא אחדות, לא נפרדות. בעצם להגיד אחדות ואמיתית זה בלוף, כי... אחדות לא יכולה להיות אחדות אמיתית. כי אם היא אחדות, אז היא שונה מהנפרדות, אז היא שונה מהנפרדות, אז היא לא אחדות. בעצם ההגדרה של אחדות היא הפוכה מאחדות. להגיד משהו שהוא אחדות זה ההפך מאחדות. אתה יכול להגיד על אינסוף אותו דבר, אז שהאינסוף בין 0 ל-1 זה לא אינסוף. כאילו זה לא האינסוף האמיתי. באמת מסוים הוא אינסוף, באמת אחר הוא לא אינסוף. זה כל הסיפור כולו. רגע, ומה זה האינסוף השכלי? אתה אומר לי, האינסוף האמיתי, אתה אומר זה מחוץ לשכל, בסדר. אני לא מתעסק עם זה כרגע. אני רוצה להבין את האינסוף השכלי, שאני מודד אותו. יש לך קבוצה שקוראת שלו, ואני רוצה לראות שזה... שהאינסוף שבין שתי נקודות, או לחלק נקודה לאינסוף, זה לא אותו אינסוף. עוד פעם? אז מה הוא האינסוף השכלי? האינסוף השכלי, האינסוף השכלי, האינסוף השכלי זה סך כל הנקודות האפשריות, לדוגמה. זה האינסוף המקסימלי. נגיד אינסוף נקודות. בדרך כלל, אפילו בזה יש כמה סוגים של אינסוף. יש אינסוף נקודות, יש אינסוף זמן, יש אינסוף מקום. אבל האם האינסוף מקום כולל בתוכו את אינסוף זמן? לא בהכרח. יכול להיות אינסוף מקום שהוא ברגע אחד. יכול להיות רגע אחד, יש בתוכו אינסוף מקום. יכול להיות אינסוף זמן, שהוא רק במקום אחד. זאת אומרת, אפילו אינסוף מקום לא כולל בתוכו את הזמן, ואינסוף זמן לא כולל בתוכו את המקום. רגע, אתה הבנת אמרתי, לא כל אינסוף כולל בתוכו את שאר האינסופים. גם ניקח אינסוף הכי גדול, נגיד אינסוף זמן. אבל עדיין יכול להיות שהוא בנקודה אחת אינסוף זמן, הוא עדיין לא קרה בתוכו את כל המקום. אז רק שנייה. ויכול להיות דוגמה, נגיד, מקום אינסופי, אבל רק ברגע אחד של זמן. זאת אומרת, אפילו אם אתה אומר אינסוף זמן, לא קרה בתוכו אינסוף מקום. אתה אומר אינסוף מקום, לא קרה בתוכו אינסוף זמן. לדוגמה. אתה אומר אינסוף תפוזים, זה לא אינסוף תפוחים. כל התפוחים שהיה, הווה ויהיה. האם זה קרה בתוכו זה אינסוף? כן. אינסוף מוחלט? כן. האם זה קרה בתוכו את התפוזים? לא. אז הוא לא, האינסוף הכי גדול. רגע, שנייה. עכשיו תגיד, סך כל הדברים הקיימים, זה כבר מחוץ לזמן ולמקום, אז קוראים את זה כלום. בסדר, עכשיו בהיגיון, בסדר. אבל הוא גם לא הכל, כי הוא לא כולל בתוכו את מה שישנו, רק את הכלום בפני עצמו, הוא לא כולל את עצמו בחוץ. עכשיו תסביר לי, את זה, בהיגיון, בהיגיון. בהיגיון. אפשר לחלוק אותו עד אינסוף? בלי גבול? לא. תלוי מה אתה מגדיר אינסוף. בלי גבול, בלי... את זה, תסביר, לא, בוא תבין את המניפולציה של השאלה, בוא תבין את המניפולציה של השאלה. הוא שואל, האם את זה אפשר לחלק לאינסוף נקודות?
איפה פה המניפולציה? את זה אנחנו מבינים מה הכוונה. לחלק אנחנו גם מבינים מה הכוונה. נקודות אנחנו גם מבינים מה הכוונה. אין סוף לא מבינים. עכשיו אין סוף זו כבר מילה שהשתכלה למשפט, ולא ברור למה אתה מתכוון, לאיזה אין סוף אתה מתכוון. האם אפשר לחלק את זה לאין סוף נקודות במובן שיהיה בתוכו את סך כל הנקודות? לא. ובמובן שזה... שיהיה בתוכו כמות נקודות שלא תוכל לספור אותה? כן. תלוי, זה אין סוף אתה מתכוון. רגע, בסדר, בסדר, על זה. שלא תוכל לספור אותה, מה המשמעות של זה? רגע, לא תוכל לספור אותה. עד סופה. שלא תוכל להגיע לסופה. זה לא אומר שיהיה אינסופית? לא, תלוי, לא, זה אומר שיהיה אינסופית מהיבטים מסוימים. מה לעשות? זאת האמת, מה לעשות? לא, אבל אתה אומר שכן היא אינסופית, אני מנסה להבין, אתה אומר ש... הסיבה שאנשים קשה להם להבין את זה, כי קשה להם להבין שיש סוגים של אינסוף, שיש אינסוף מוחלט ואינסוף יש יחסי, ויש תכונה של אינסוף, ויש את האינסוף המקורי ואת האינסוף ההוא ואת האינסוף השם. כי איך שאומרים את המילה אינסוף, כבר המוח מפסיק לעבוד. כן, זה כאילו... עכשיו תכניס פנימה מה שאתה רוצה. רגע, זה אינסוף? אוקיי, אינסוף לא מנסים להבין מה זה. הוא גם אינסוף לא מנסים להבין מה זה, הנה פרדוקס, שניהם אינסוף, איך זה יכול להיות? לא, אני... מה? כי אם אני אומר שאת זה אני יכול לחלק אותו בלי נקודת עצירה. בלי נקודת עצירה, זה אומר... נכון. אז מה ההבדל בין זה לכל מושג אינסוף שתגדיר לי? זה מה שאני לא מבין. מה ההבדל בין זה לבין כל מושג אינסוף שתגדיר לי? תלוי. אם אתה מגדיר אינסוף כללא יכולת עצירה, גם בשני זה ללא יכולת עצירה, באותו מידה. בסדר? השאלה מה אתה מגדיר? הכל זה של הגדרה. השאלה מה אתה מגדיר? אבל אם תגדיר אין סוף, כן, ההוא שכולל בתוכו את סך כל הדברים, לא, הוא לא כולל בתוכו את סך כל הדברים. אתה לא יכול לחלק אותו לאט. אין בתוכו אין סוף נקודות במובן שכולל בתוכו את סך כל הנקודות. לא. זאת כן, האמת, מה לעשות? כן, אבל סתם גם בהיגיון, אני לא מבין איך יכול להיות שבדבר מוגדר מסוים, שיש תופעה שהיא אינסופית, שהיא בלתי גבולית. כן, זה אתה לא מבין הרבה דברים. זה גבולי. איך יכול להיות שיש פה תופעה בלתי גבולית? הוא שואל שאלה אחרת. הוא אומר, איך יכול להיות בתוך דבר סופי, תכונה אינסופית? איך זה יכול להיות? אז אני אגיד לך עוד דבר. כל דבר במציאות הזאת, אפילו נקודה אחת, יש בתוכה, אם תיכנס לתוכה פנימה, אתה תגיע לתוך אינסוף מקום וזמן. עכשיו, איך יכול להיות שבתוך נקודה אחת יש אינסוף מקום וזמן? אלא מה? שיש לנו מהות אחת, שהיא, יש לה את סך כל התכונות האפשריות, וכל אחד מהחלקים, כל אחד מהצורות, הוא ביטוי שלה. אז ממילא, כל צורה בעולם יש לה גם תכונות אינסופיות. מצד ההגדרה בכלל, כל דבר בעולם יש לו תכונות אינסופיות, משום שהוא חלק מהאינסוף. והשלם מוריש לחלקיו חלקים מתכונותיו. יש לנו את האינסוף של סך כל הדברים. כל ישות היא חלק מהאינסוף. אז כל ישות מכילה בתוכה חלקים, מכילה תכונות של אינסוף. למרות שהיא מוגדרת. למרות שהיא מוגדרת. נכון, נכון. אז מה? אני מסביר לך עוד פעם, אתה זה חלק מאינסוף. רגע, אז יש פה הפכים, יש פה הפכים. כי אני לוקח דבר מוגדר. נכון. אני אומר שיש פה משהו אינסופי. זה לא בדיוק הפכים. לא, לא אמרת, נכון. אבל למה זה לא הפכים? אבל למה זה לא הפכים? כי לא אמרת שהוא אינסופי, אמרת שיש בו משהו אינסופי. לומר הוא אינסופי זה הפכים. לומר יש בו משהו אינסופי זה לא הפכים. הבנת את ההבדל? לומר, האיש הכי עני הוא הכי עשיר, זה הפכים. האיש הכי עני, יש לו 100 שקל, זה לא הפכים. איך יכול להיות? אבל 100 שקל זה חלק מתכונותיו של האיש הכי עשיר. זה יכול להיות שהאיש הכי עני יש לו כסף? לא, הוא הכי עני, ודאי יש לו כסף, כי יש לו תכונה של אינסוף. הכי קטן הוא עדיין קיים. זה שהוא קטן הוא לא קיים? הוא קיים, אבל הוא עדיין קטן. אבל הוא עדיין קיים. אבל זה כל... אתה עמדת שנייה, להגיד דבר שהוא ההפך שלו באופן מוחלט, כי אתה אומר, הוא רק צורה והוא רק אינסוף, זה שני הפכים. שזה דרך אגב האמת. בסדר, שהוא רק צורה ורק אינסוף. האמת מחוץ לשכל. אבל עדיין, בצורה שכלית, אתה יכול לומר על דבר שהוא צורה, שיש לה תכונות אינסופיות. אם תגיד שהוא רק צורה, זה לא נכון. אם תגיד שהוא רק אינסוף, זה לא נכון. מה האמת? שהוא גם צורה וגם אינסוף, תלוי מאיפה מסתכלים עליו. מה אתה רצית להגיד, לשאול, להוסיף? אני יכול להגיד שכאילו בנקודת זמן יש אין סוף מקום. ובנקודת מקום יש אין סוף זמן. אני יכול להגיד הכל אין סוף, כי אני יכול... כאילו... אז כמה מקום באמת יש? יש אין סוף מקום כפול אין סוף זמן.
בריבוע, ריבוע זוהר. כאילו, אבל זה לא נכון. מה? כמה מקום יש? כמה מקום יש? אתה יכול להגיד אין סוף, אבל רק בנקודה אחת נכנס אין סוף מקום. יש לנו, תסתכל. כמה מקום יש? אין סוף, נגיד. עכשיו אתה יכול להגיד, רגע, אבל אין סוף מקום נכנס בנקודה אחת של זמן. ויש לנו גם אין סוף זמן. אז כמה מקום יש לנו? אין סוף, אין סוף. וזה קשקוש, זה לא נכון. למה זה לא נכון? עוד פעם, יש לנו כמה מקום נכנס באין סוף זמן, בנקודה אחת של זמן? אין סוף. אין סוף. לא נכון. הנה, עוד פעם לא נכון. כמה מקום? לא נכון. נקודה אחת של מקום... אין סוף. נקודה אחת של זמן נכנסת... עוד פעם, אתה יכול להגיד לך, בוא ניקח את מרחב המקום. כמה מקום ייכנס ברגע אחד? כמה ספייס יכול להיות קיים ברגע? אין סוף. אוקיי, וכמה ספייס יכול להיות קיים בשני רגעים? גם אין סוף. אז איך יכול להיות? איך זה יכול להיות? זה בדיוק אותו שאלה ששאלנו קודם, כן, בדיוק אותו דבר. רק צריך... זה לא אין סוף, אין סוף. כי כן. למה? כי... אני אסביר גם למה. כי אתה... אני אסביר לך למה. כי ברגע אחד של, של זמן, אתה יכול לשים אין סוף מקום, פחות המקומות שיכולים להיות קיימים ברגעים אחרים. הם לא יכולים להיות שם. זה בסדר, זה כמו שאתה אומר, אין סוף בין 1 ל-2. אבל הוא לא מתחיל בין 2 ל-3. נכון. אין סוף תפוזים, אבל זה לא אין סוף של זיפים. נכון. נכון, נכון. אז גם בתוך נקודה אחת של מקום, יש, בנקודה אחת של מקום, יש אין סוף זמן. אבל מה עם הזמן שהיה יכול להיות בנקודה השנייה של המקום? הוא לא שם. יחסי, אז רגע, זה... כי אין מספיק, כי בתוך זמן אתה יכול לשים דברים. אבל אם המקום הוא קטן, אז גם הזמן מצטמצם כאילו. מה אתה יכול לעשות בזמן? לשים בתוכו דברים. נכון, בשביל מה? זמן במקום יש בתוכם דברים. אבל אם אני אומר, קח את הזמן, תשאיר אותו בגודל נוספים וצמצם אותו למקום אחד, נכנסה רק נקודה. הרי הזמן והמקום זה מרחבים שבתוכם מתקיימים מתקיימות ישויות. ואם אתה לוקח את כל המקום והזמן, נגיד, אתה אומר, בוא ניקח את המקום, נשאיר אותו אינסופי, אבל את הזמן נצמצם לנקודה. אז הוא לא באמת נשאר אינסופי, כאילו גם אם הוא נשאר אינסופי, הוא לא באמת נשאר. אבל נשארת אינסוף שיכול להיות במקום אחר. איך שאומרים שלא עבדו עליכם. אבל מי להגיס, איך בכלל יש לו... כי עם הקטע הזה, אם אינסוף, משחקים איתו בכל ההוכחות, כל הזה אינסוף, אינסוף כזה, אינסוף שם, הנה בוא נוכיח, יש אינסוף אחד, אין שניים. אז איך אני קורא לכאילו זה אינסוף יחסי? יש לו תכונות של אינסוף. לא, כי אם אתה תגיד לרבי אינסוף יחסי, אני אגיד לך, מה אינסוף יחסי? איך יכול להיות אינסוף יחסי לשני הפכים? זה לא אינסוף בשלמות, יש אינסוף נוסף. זה שאתה לא יכול... יש לו תכונות של אינסוף. תגיד לו, תגדיר לי אינסוף. תבוא לו, תגדיר אינסוף. בוא נראה מעונה להגדרה הזאת, אבל ברגע שאמרת לו, תגדיר אינסוף, במילה כבר זה לא אינסוף. אם הגדרת אותו, אז הוא כבר לא כולל את מה שהוא לא. אז ברור לי... אני הבנתי מה שאמרת, אני לא יודעת... מישהו מנסה להוכיח לך משהו שאין סופי, ואתה רואה שהוא מנסה לשים לך מלוקה, אתה אומר, אוקיי, קודם כל תגדיר לי אינסוף. אז זה איך אי אפשר להגדיר, זה אינסוף. אבל אין אתה מגדיר אותו. בקבלה אומרים אינסוף, האור האינסופי. זה תשובות אינסוף, אפשר להגדיר. אז אתה יכול להגדיר? אני לא שאלתי אותך מה הגבול שלו. אתה משתמש במילה הזאת, תסביר לי מה זה אומר. אני מבין, תסביר לי מה זה אומר. אם אני לא יכול להסביר לך מה זה אומר, אז אל תשתמש במילה שאתה לא יכול להסביר מה זה אומר. אינסוף, אין גדול ממנו. כמו שבהגדרה משתמשים במילה שמגדירים. לא, זה הגדרה... אינסוף זה אינסופי. לא, שנייה, אבל אני אומר כזה דבר. עוד פעם, אני אומר כזה, אני אגיד שמי שאומר, מתחילת העולם עד עכשיו עבר אינסוף זמן. כשאתה אומר אינסוף, למה אתה מתכוון? אתה מתכוון לומר שכולל בתוכו את כל הזמן, אתה מתכוון לומר שאי אפשר לספור אותו, למה אתה מתכוון? מאיזה היבט אין לו גבול? מההיבט של יכולת הספירה, מההיבט שהוא כולל בתוכו את סך כל הדברים, מאיזה היבט אין לו גבול? מכל ההיבטים? נגיד שמיכה, מכל ההיבטים. לא נכון, לא עבר אינסוף זמן. למה אתה אומר לא עבר אינסוף זמן? כי הוא לא כולל בתוכו. זה זמן שעוד לא עבר, לדוגמה. אז איך אתה יכול להגדיר את האינסוף המוחלט? ממה שאתה יכול להגדיר אותו. לא. עכשיו, תאר לעצמך שאלוהים הוא אינסוף אמיתי. איך אתה יכול להגיע אליו? כי כל מה תגדיר אותו, אתה כבר לא הוא. נכון. ולכן אתה צריך לצאת מהשכל. איך אתה צא מהשכל? על ידי שאתה נכנס לתוך העומק של הדברים, ואז אתה צא בצד השני. מי אמר זה אפשרי? נסה ותראה. טוב. שנייה רגע. כן, תמשיך. כן, הבנתי שמה שאתה אומר, תגדיר, זאת אומרת, מצד ההיגיון, זה לא סתם שאומרים ש...